במחאות של נשים שהן אינן קונקרטיות, אבל סך הדרישות שלנו מאוד פשוט. נכתבה תוכנית חירום לאומית למאבק באלימות במשפחה, שתוקצבה ב-250 מיליון שקלים, אושרה ב-2017. ב-2018 יצאנו למחאה, כי הכסף הזה עוד לא עבר. התקציב הזה הולך לשמש לפיתוח מענים בשפות זרות במשטרה, כדי שאנשים שמגיעות ולא דוברות טוב עברית, דוברות אמהרית, טיגרינית, רוסית, ערבית, יהיה להם מענה בשפה שלהם, בפיתוח מסגרות לגברים אלימים, בענישה מחמירה יותר של גברים אלימים, בתקנים לעובדים ועובדות סוציאליות, שנמצאים בתת תקן וגם בקורונה עוד הורידו את התקנים, ברחבת המענים, לפרסום, לתוכניות חינוך מגדרי. הדבר הזה לא קורה והדרישות הן מאוד קונקרטיות עד כאן. יש נשים עכשיו בבתים שמושפלות, שמוכות, ששוכבות על הרצפה כמו שאני שכבתי וזחלתי, ואף אחד לא בא. המקלטים קורסים תחת העומס, והם מתקיימים מתרומות במקום שהממשלה תתקצב אותם, כי היא דואגת לנשים שלה. ועוד חיים נלקחים, ועוד חיים, ועוד חיים, הורגים אותנו ולאף אחד לא אכפת. יש קשר בין הקורונה לבין הרציחות האלה. בכל אזור שבו אזרחים צריכים להסתגר בבתים בגלל מלחמה, מבצע, מגפה או כל דבר אחר, אנחנו עדים ועדות לתופעה של עלייה של domestic violence, אלימות במשפחה. המשטרה אומרים שהם מדווחים על עלייה של 30% בתלונות, וזה רק מה שמגיע למשטרה. בעצם זה ששלוש נשים נרצחו בשבועיים זה משהו שמאוד טלטל אותי ומאוד עורר אותי. יש תפקיד לגברים במחאה הזאת, אני חושב שיש תפקיד לפתוח שיח גברי סביב הדבר הזה. הגעתי לכאן כדי להזדהות עם אנשים עמוקות, עם אנשים שהם חסרות ישע נגד אלימות בהמתית של גברים שהם חסרי שליטה, ולמחות על כך שהרשויות לא עושות כמעט כלום. תחילת 2020, 5 חודשים בלבד, כבר נרצחו 10 נשים ותינוקת בת 10 חודשים. איך זה לא מזעזע את סדר היום של הממשלה? אחותה של זוגתי נרצחה לפני 21 שנים. אף אחד לא ידע שבעצם מה שהולך מתחת לפני השטח הוא הרגש מלווה בהמון התפרציות שהמשפחה לא הייתה מודעת להם. ופה אני כן בא להגיד לנשים, אל תחכו לדבר על זה במשפחה, לדבר עם זה עם חברים. פשוט לא לשתוק. צריך לעזור ולשקם את האנשים כמובן, אבל צריך לטפל בבעיה, והגברים האלימים זו הבעיה. מקלט לגברים מכים. אנשים לא צריכות ללכת ולהסתתר מהגברים, לגמרי לא. צריך להוציא את הגבר מהבית ולא שהוא יישאר בבית והאישה והילדים יברחו. העמדה שלי, גבר מכה וגבר שמדווח שהוא מכה, צריך להיות איזשהו מקום שהוא מורחק אליו, מורחק מהבית, מורחק מהסיטואציה של המשפחה. אני בעד זה שגברים מכים ילכו למקלטים ויטפלו בעצמם, אין ברירה אחרת. והמדינה, אם היא רוצה, יכולה לטפל בזה. היא גם יודעת איך לטפל בזה. בגיל הזה אומרים, כל החיים לפניי. אולי בגלל זה, הרצח של מאיה נגע בי כל כך. אבל זה לא רק מאיה. מאיה היא חלק מתופעה מזעזעת, שכוללת את כל הנשים ששמן יותר את הכיכר האלו. למעשה היום אנחנו רואות הפגנה שארגנו אותה שתי נשים צעירות שקמו והחליטו שהן עושות מעשה, כי הן הזדהו עם מישהי בגיל שלהן ודומה לפרופיל שלהן. אין לי צל של ספק שנשים שמצטרפות למאבק הזה עכשיו
יהיו שותפות למאבק הזה גם כשנשים מכל רקע, מגזר וחברה בישראל יירצחו? זו טעות! זו מדיניות! הלכתי למשטרה, והלכתי לרווחה, הלכתי לבית דין שרעי, לבתי חולים, ואף אחד לא משך לי יד ועזר לי. והמדינה הזאת נתנה לי לקחת את החוק בידיים. בזכות האנשים והמאבק שהיה, אני השתחררתי מהכלא. תדעו כמה כוח יש לנו. יש לנו כוח. חד משמעית, אין הבדל מבחינתי בין רצח של אישה ערבייה לבין רצח של אישה יהודייה. כן, אני חושבת שחבל שבתקשורת אולי זה מוצג אחרת וזה לא בסדר, אבל רצח של אישה זה רצח של אישה. צמד רציחות שהותי אותנו למחאה הכי גדולה שהייתה פה. ב-2018 היו של שתי נשים, אחת מג'יש, מגוש חלב, ואחת מדרום תל אביב, אבל נערה צעירה ממוצא אריתראי לדעתי. והדבר הזה הוא כואב לנו, לא משנה מאיזה רקע האישה הזו מגיעה. ולא מקרה פרטי עצוב אם זה קורה שוב ושוב. כרגע מה שקורה זה איזשהו פלסטר במערכת המזון, מה שאנחנו עושות. אנחנו לוקחות את האוכל שאמור להיזרק ומביאות אותו לאנשים שאין להם אוכל. זה לא משהו שהוא ייחודי לקורונה, בעיה שביטחון תזונתי יש. היה לפני ויהיה גם אחרי. There's so much food and there's so many hungry people. I came here and got some food from one of the organizations and I'm trying to just bridge the gap in my own little way with my tiny little car and I'd like to see something a little bit more organized, a little bit less Look at this I can make the best soup out of it with some carrots from there. It's delicious. כל דבר פה זה הצלה לקישור וגם למשפחות, לא פחות, יותר אפילו. אנחנו באים לכאן פעמיים שלוש בשבוע. היי, מוניר, מה נשמע? שלום. אז התחלנו לפני שנתיים פרויקט שנקרא מצילי המזון ירושלים, והרעיון היה בהתחלה להעלות מודעות על הנושא הזה של בזבוז מזון, שבעצם שליש מהמזון נזרק. צוות העצירים. תן להם מילון, תן להם תפוח אדמה. גם כן לזרוק את זה, יותר טוב שאנשים יאכלו את זה, לא? ובעצם בזמן הקורונה הבנו שהפרויקט כמו שהוא היה לא בהכרח תואם את המצב. ולכן החלטנו לבוא לפה ולקחת את הירקות והפירות ולייצר רשת של ביטחון תזונתי. בעצם מה שאנחנו עושות זה אוספות את הירקות והפירות ומחלקות אותם הלאה. נראה לי שאנשים שבאים לפה פעם ראשונה ורואים כמה אוכל נזרק כל יום, זה שוק ראשוני כזה שגם לי היה אותו. זה רק מקום אחד, יש מלא שווקים שסיטונאים בארץ. וכל סופר זורק אוכל, אפשר להכיל כאילו את כולם. יש כאן בערך 5 טון, כל ארגז זה בערך 10 קילו. לכמה אנשים זה יגיע? לפחות 300 משפחות. אני לא מכירה למשל את המשפחות שזקוקות למזון באיסאוויה או בקריית יובל באופן אישי, אבל יש אנשים שעובדים איתם כל יום ומכירים אותם. לאן אתה מביא את האוכל בדיוק? זה למזרח ירושלים, לכל מזרח. יש לי מדרשייה באזור נחלאות של חבר'ה נוער. קוראים לזה בסיכון, אני קורא לזה בסיכוי, ומצב שם ממש קשה, בפרט משפחות שאין תקציבים. יש רשת של מאגרות עבודה של אימהות חד-הוריות, שאנחנו עובדות איתן. אנחנו גם עובדים עם כמה יוזמות ממזרח ירושלים, כל אנושי, ועדי שכונות, מבקשי מקלט. אני מאוד דואגת לקהילה אפריקאית, זה ממש האוכל שלהם, כאילו הם בונים על זה כבר. אין להם אפשרויות של חל"ת וביטוח וכל מיני דברים כאלה, הם באמת נקלעו לסיטואציה הרבה יותר קשה מאנשים שיש להם זכויות. אנחנו הולכים להביא לחאן אל-אחמר. עכשיו, בזמן הקורונה, נוצר מצב שממש על סף רעב. אנחנו עובדות בשיתוף פעולה עם האנשים שמגיעים מהשכונות ומכירים את הקהילות שלהם. זה פרויקט שהוא מחבר בין קהילות. וגם לעוד משפחות שפשוט קצת, נקרא לזה, נפלו בין הכיסאות של החברה, שהם לא מוכרים על ידי משרד הרווחה, שהם לא מוכרים על ידי ארגונים, אבל הם באמת צריכות את האוכל הזה מיוחד עכשיו. אנחנו במפלס השני בכניסה. כמה מכוניות יש לכם? אם יש לך עוד אנשים, יש לנו המון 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 אוכל. אתה רואה שמה מאורה יש גם אדמה? גם תשאל להם. ערבים, יהודים, נוצרים, גרמנים, לא משנה לי מה, שיהיה לי מצווה. מעולה, תודה רבה. זה הלפק, זה נניח בסדר. זה ממש סוג א', תקין לגמרי. לא טוב. מה זה אומר? שהוא לפח? כן, עד שנמצא לפתרון אחר.
חשוב שיש הרבה תמיכה אזרחית וארגונים, אבל מבחינתי, בגלל שזו זכות בסיסית, אני מצפה ודורשת מהעירייה גם שיהיה לה איזשהו גוף שדואג לביטחון תזונתי ולחקלאות עירונית. לא הגיוני שכל כך הרבה נזרק ושאין תשתיות שהן קיימות. מבחינתי, גם העירייה וגם הממשלה צריכות לקחת בעלות לייצר את התשתיות האלה. אין איזשהו גורם מתכלל מלמעלה, אבל אני חושב ששעת החירום הזו היא הזדמנות, מה שאנחנו טוענים במשך שנים רבות, שחייבים שיהיה, מעבר שתהיה תוכנית, ושיהיו מספיק משאבים, ובטח בעת הזאת, חייב להיות איזשהו גורם, בין אם זה משרד ראש הממשלה, או משרד הרווחה והשירותים החברתיים, שיסתכל בראיית מקרו, וידאג לתכלל את כל העניין הזה. להוביל את הממשלה, לקבל את זה שזה באחריותה, לדאוג למוחלשים ביותר שבקרבנו. ולא לעשות תוכניות ולסמוך על ארגוני החברה האזרחית שהם יחלקו מזון למי שאין. לא, זה תפקיד הממשלה. כן חושבות שזה אחריות של הממשלה, אנחנו פשוט אומרות, אם יש מצוקה כרגע, אז נעשה פרויקט אד הוקי שבו האנשים קמים ויוצרים את הסדר החברתי. כמה מזון בעצם הגיע לפה עכשיו? בערך? ל-64 סלים. תודה שהגעתם היום. בעיקרון זה החלק השני של היום. בעצם היום אנחנו נעשה סלים ל-64 משפחות בכל מיני מקומות ברחבי העיר. זאת עמדה שכמה אנשים יצטרכו בעצם להפריד בין הירקות הטובים והפחות טובים. ארגז בגודל כזה הוא בערך למשפחה של 2-3 אנשים. יש מישהו שרוצה לעשות את המיון? אנחנו רוצים ליצור מודלים של קהילות שעובדות כקהילות, ליצור איזה גוף שעובד ביחד, לא איזה הרגשה שיש איזה יד עלומה שנותנת לך אוכל ואתה כל פעם לוקח ממנה, בעצם שאנשים יקחו את הכוח לידיים שלהם, גם את הידיעה פה יש משאבים, ובתקווה גם ליצור מצב שבו אנשים יודעים איך לגדל את האוכל שלהם באזורים פתוחים בשכונות שיש בכל שכונה. עדיין יש צורך נורא גדול, המשבר הכלכלי באמת כאילו לא הולך לשום מקום, גם הקורונה לא בטוח הולכת לשום מקום. נראה לי שאפשר לראות, ונראה את זה יותר ויותר, את ההחרפה בין הפערים החברתיים והכלכליים. בעצם הרבה מהיוזמות הקיימות שנוצרו סביב הקורונה, והרבה מהעמותות שבאו כדי לתמוך באמת בתקופה הזו, עכשיו מפסיקים לתמוך. גם כי יש פחות מתנדבים ופחות תקציבים וכן הלאה. מבחינתנו העבודה פה היא חשובה כי השגרה לא חזרה, וכך עוד המון המון זמן עד שהשגרה תחזור. אולי למדינה יש את הכלי של המוסד שיודע לעקוב אחרי אנשים לכל מיני צרכים, אבל לצערנו אין לה ביג דאטה במה שקשור למשפחות עניות שצריכות לקבל סיוע, בין אם זה סיוע במזון או בדברים אחרים. כן, אגפים לשירותים חברתיים מכירים את המשפחות הרווחה, מה שנקרא. המגזר השלישי, החברה האזרחית, משמשים אולי קו ההגנה הראשון, אבל הרשת הזאת תקרוס, אם ממשלת ישראל לא תיקח אחריות על העניין הזה. אנחנו נמצאות שם ופתאום מבינות שאנחנו כאילו מכירות את המקום הזה, אבל בעצם לא מכירות אותו בכלל. ליפטה, this house, this buildings, this water spring, this mosque, this oil, olive, brass, all these things has its owner, has its people, Liftawis, that we kicked from our land. אנחנו צריכים לדעת את ההיסטוריה, זאת ההיסטוריה שלנו. אנחנו מדברים על הנכבה, אנחנו מזמינים אתכם לחשוב על האוכלוסייה האזרחית והגורל של המשפחות הפלסטיניות שגרו במקומות האלה. במה היה כרוך הייסוד של המדינה שאנחנו מחזיקים את התעודות זהות והדרכון שלה? هوني في المدارس ما فيش عندهم وعي كبروا على ادعاء انه هاي ارض بلا شعب واحنا في احياء ذكرى النكبه عم نهز لهم هذا الادعاء عم نخليهم يفكروا بطريقه ثانيه ام نصحنوا لما نحن لو حيات بشلوم اد يوم لما نحن متجايسات للصبا بجيل 18 كلنا ونمشيخ ونشلخت الילדים שלנו للصبا לא יודעת עד מתי, למה אנחנו בונות עוד ועוד גדרות, למה אנחנו לא חיות בביטחון, בגלל שהנושאים פה לא נפטרו. ולא יכול להיות חיים בשלום כשאתה דורך כל הזמן על עם אחר. זה כל כך מפחיד אותם שהשאלות יעלו על פני השטח של באמת מה קרה שם ב-48, באמת מה קורה עם הפליטים שחיים בינינו עכשיו ומה יקרה הלאה.
ההיסטוריה שגדלתי עליה, אני, כמו רוב היהודים הישראלים, מסתירה היסטוריה אחרת לגמרי. ליישובים שהיו ממש איפה שאני נולדתי או שאתה נולדת, ואני גדלתי כמעט על החורבות שלהם ופשוט לא ידעתי שהם קיימים. ואני חושבת שזו חוויה של הרבה ישראליות וישראלים, וזאת החוויה שזוכרות עובדת איתה. הקורונה, כמו על כולם, השפיעה עלינו מאוד חזק. המון מהעבודה של זוכרות היא עבודה בשטח, ללכת ליישובים הפלסטינים העקורים, לכפרים, לעיירות, לערים. כמובן מרגע שהתחיל ההסגר של הקורונה, לא יכולנו לעשות את העבודה הזאת בשטח, ועברנו לעשות אירועים אונליין. הסיור הבא שלנו יהיה ביום הנכבה, לליפתא, כפר ליד ירושלים, היום בעצם כבר נבלע בתוך ירושלים. At least they can imagine. I believe some of them will be shocked, and maybe in the beginning they will not believe that this happened, but I think it will necessarily influence their knowledge and their perception about the landscape and what happened to the Palestinians. ליפתא זה אחד הכפרים הגדולים במחוז ירושלים, נכבש ב-48 קצת אחרי דיר יסין, כשהשמועות והדיווחים על מה שקרה בדיר יסין, ששם בעצם נטבחו יותר מ-100 אנשים, כשהאצ"ל כבש את הכפר, גרמו לכפר הזה להתרוקן מרוב פחד. חלק מהתושבים שגורשו או נאלצו לעזוב אותו, חיים בירושלים עד היום. במזרח ירושלים, החל מ-67, הם שוב תחת שלטון ישראלי, ולכאורה אתה אומר, הם גרים באותה עיר, למה בעצם הם לא יכולים להתיישב בליפתא, אבל הם לא יכולים והם לעולם לא יקבלו אישור לזה. אני יושב בהרצאה ליד סטודנט יהודי, ואני רוצה שהוא ידע את הסיפור שלי, בדיוק כמו שאני מכיר את הסיפור שלו ומכיר בו ויודע אותו. אני מאמינה שבעוד 20 שנה יום הנכבה יהיה יום שמצוין במערכת החינוך הממלכתית של ישראל, פלסטין. כולנו נגדל עם הידיעה של ההיסטוריה האמיתית של המקום הזה ונבין אותו הרבה יותר טוב. לא נצטרך לחיות פה רק מכוח עוצמה צבאית, אלא מכוח שייכות וברית אמיתית. רובידה מנסור, בת 19, נרצחה על ידי אלמוני ביריה. ציפרש אינלם, בת 36, נרצחה על ידי בעלה. אמא שלי היקרה שלי, בת 53 על ידי אבא שלי. שנת 2018 הייתה שנה רצחנית במיוחד. 21 נשים נרצחו מתחילת השנה ועד היום. דמן של נשים הוא לא הפקר. דמן של נשים היא לא סוגיה פוליטית. תופעת רצח נשים היא תופעה חוצה חברה. בנושא הזה אין קואליציה ואין אופוזיציה. חוברה על חוברות וחברי הכנסת לשלב ידיים. למה אנחנו ממשיכות להירצח? למה אנחנו ממשיכות להיות מוטרדות מינית? אני חושבת שזאת אחריות חברתית ממדרגה ראשונה, אבל היא גם אחריות ממסדית. היא אחריות של המדינה להגן על האזרחיות שלה. העמדתי לטובת פעילות ועדת מג'יבוש 10 מיליון שקלים מתקציב המשרד לשוויון חברתי. השינוי חייב להגיע גם מהשלטון. לפני שנה ממשלת ישראל גיבשה תוכנית לאומית מקיפה למניעת רצח נשים ולאלימות במשפחה, אך יישומה לא החל. אך כיום, כאשר מדינת ישראל עדיין מטפלת באלימות רק לאחר שהתרחשה, ויצו מנסה למנוע את הרצח הבא. חשבתם פעם לרגע, מה היה קורה אם היינו מסתכלים פחות על עצמנו ויותר על הסביבה? זה פשוט להרים את הראש ולהביט. להביט בילד הזה שעומד מפוחד בפינה. להביט בציור ולראות שלאבא יש ידיים גדולות. הילד גדל והפך לנער, עכשיו זה הוא שמרים יד או זורק נעל. אז אם נפסיק להסתכל ונתחיל להביט, אולי נצליח לפתוח לנער, לגבר הזה, את הדלת. אולי נצליח לשנות. גבר, זכור, כבר הלכת לאיבוד. כבר מהסתירה, מהכללה, מהמידע הראשונה. בוא ועשה שינוי. לך לאיבוד במובן החיובי. צא ובחר בעזרה.
אותה אתה יכול וצריך לקבל. חזור להיות האדם שנולדת. היה כאב חבוק ורגעים מחושפים. בדרך כלל השיח בנושא של אלימות במשפחה מתעורר סביב נושא של רצח נשים, נושא שמטלטל את הציבור. אבל ברגע שהציבור נוגע אך ורק בנושא של רצח נשים, הוא לא נוגע במרחב הגדול הזה של אלימות במשפחה. אנחנו מדברים פה על תופעה רחבה ביותר, תופעה שנוגעת ללא פחות ממיליון בני אדם במדינת ישראל, שחיים את החיים האלה. שלום, איך אפשר לעזור? יוסי, ונראה לי שגערו אותי את הגבול פה בבית. רוצה לספר מה קרה? התחלתי להתווכח עם אשתי, ופתאום אני... בטעות דחפתי אותה, לא התכוונתי. דברים אלימים לא יגיעו לטיפול, ציטוט, אלא אם יכריחו אותם. גברים אלימים מגיעים לטיפול רק בהפניית גורמי החוק. אנחנו בקו הגברים מקבלים כ-500 פניות בשנה. של גברים שבחרו לפנות, ששום חוק לא יפנה אותם, שאף אחד לא אמר להם שהם חייבים. אז במחקר שלנו השתתפו 48 גברים שטופלו במרכזים למניעת אלימות, לפחות 6 חודשים בחרנו את אלה שהתמידו. בשלב ההפניה של הגברים למרכז, שיכול להיות משירות מבחן, מבתי משפט או כל מקום אחר שמפנה אותם, במיוחד אם זה בא דרך החוק, אנחנו מדברים על האלמנט של מוטיבציה חיצונית, המפגש מתואר כחוויה משברית ובעיקר תחושה של דה-הומניזציה שהמערכות השונות עושות להם על ידי התיוג שלהם כעבריינים, וכשהמרכיב המרכזי הוא שנעשה להם עוול והשתקת הכל. לא ניתן להבין מה זה גבר אלים שלא חושבים גם ברמה הסוציאלית, מבחינת באיזה חברה הוא חי ואיזה מסרים הוא ספג ומה קורה לו בעצם עם בת הזוג שלו. לא נגזר מזה ולא ניתן לגזור מזה שום הקלה בעונשם, ובוודאי לא להוריד מכתפיהם איזושהי אחריות לאיזשהו סבל או פגיעה כלשהי. אנחנו אנשי טיפול, מה שאנחנו לומדים זה שאנחנו לומדים לאט לאט להיות מסוגלים כל זמנית לדעת שקיימת זווית ראייה נוספת שאנחנו לא מסוגלים להקיף אותה, אבל אנחנו לא מכחישים אותה. ברגע שנעשה שינוי, השיח לא נראה אותם כמפלצות. נבין שגם הם זקוקים לעזרה. נדבר גם אליהם כאוכלוסייה שיכולה ורוצה לקחת אחריות, נוכל לגייס אותם לטיפול. שנה עברה מאז המחאה, מה קרה מאז המחאה? זה עוד פעם דיון, ועוד פעם משטרת ישראל שלא נותנים פה לא דוחות, לא מה שעכשיו ראינו, ובטח ובטח לא באים ושמים את האשמה. לבוא ולהגיד, אנחנו עשינו פה טעות, אנחנו אשמים. יש פה שוטרים ששיקרו, יש פה שוטרים שאיימו, יש פה שוטרים שדיווחו דוח שקרי. יש פה שוטרים שהם לא צריכים לשרת את אזרחי ישראל. במקום זה באים אותו אלשיך מפכ"ל. אני כאזרחית מתביישת שיש מפכ"ל כזה במדינת ישראל, כי שוטרים כאלה מקומה מאחור סורג בריח. אני כאזרח, אם אני אבוא ואשקר בלי למצמץ, בועטים בי ישר לכלא. אז אין סיבה שיבוא מפכ"ל ויגן על השוטרים. זה החינוך שבעצם הוא נותן. החינוך שהמפכ"ל נותן לאותם שוטרים, לשקר, לאיים, למלא דוח שקרי, ובסופו של דבר גם הצעיר, אותו צעיר, בשנותיו היפות של החיים איננו. אז איפה אנחנו חיים? מה הדיון הזה עכשיו? מה הדיון הזה? עכשיו שרת המשפטים, כבודה, מה אותם השוטרים עושים במשטרת ישראל? מה אותם שוטרים ממשיכים להתעלל בנוער, ממשיכים ללכת ולרדוף אותם, ומפוררים והורסים להם את החיים? מה אני כאם שיש לילדים, אני אמורה לצאת? מה אני אמורה בכלל לתת הסברים לילדים שלי שמשטרת ישראל, אותה משטרה שאמורה להגן עליי בעצם, אותה משטרה שאני אהיה עדינה, אונסים, רוצחים, אויבים שלנו? מה? איפה החוק? הם צריכים לקחת את החוק בידיים?
תיקחו את החוק בידיים, אבל תבואו תגנו על האזרחים. תבואו תיקחו את זה לצד הטוב, לא לצד הרע, זה מה שהם עושים. אז אם אנחנו חיים במדינה כזו, כבר נאמרו דברים. נאמרו פה דברים מחברים יקרים. המצב הולך להיות גרוע. ואם הדיונים האלה לא יהפכו להיות רק דיבורים ולא ישנו דברים, ימשיכו הדיונים האלה ונצפה רק לגרוע. אתה יכולה לספר בבקשה בראשי פרקים את השתלשלות האירוע? בראשון למרץ שנת 2014 יוסף סלמסה ישב בגן ציבורי עם חבר, ישבו שתו בירה. גן ציבורי שישנם משפחות, ילדים שמשחקים. משטרת זיכרון קיבלו טלפון שיש כחשד לפריצה בגן במעון נעמת, בגן ציבורי, באור יום פריצה, לא שמעתי דבר כזה. הגיעו אותם שוטרים, הגיעו לגן הציבורי, ישר באו ליוסף, קראו בשמו, הוא הרים ידיים, עוד לא מילה, אנחנו נראה את זה, כבודה קרין, חברת הכנסת כבר יודעת את הדברים. ישר השתמשו בטייזר, בעטו בו, עסקו אותו, שמו אותו בניידת, הגיע לתחנת זיכרון, השאירו אותו בחוץ. בחוץ. כמו איזה חיה עוד יש לה כבוד, כן? מאמצים, מטפלים בהם. גופה, מנוטרל, ללא הכרה, השאירו אותו שם. כשההורים שלי הגיעו למשטרת זיכרון, אותה שכנה שאמרה, תגיעו לשם יד, הם ראו לנגד עיניהם את יוסף מוטל על הרצפה, מחוסר הכרה, זוג בידיו וברגליו. זה משהו שעושים לאדם. כך מצאו אותו, ואחר כך הם, אותה תחנת זיכרון, הזמינו אמבולנס, הגיע לבית חולים, ראו שאין פציעות, שאין זה, יש רק את החשמול טייזר, שלחו אותו מספר שעות אחרי בדיקה, מפה ועלה יוסף סלמסה, לא אותו יוסף. לא עברו חודשיים, הגשנו תלונה ואז הגיעו האיומים, שני שוטרים שבאו ואימו על ההורים, אנחנו נהפוך לכם את הבית, מביא לכם 12 שוטרים, אתם לא תשנו, אנחנו לא נשן, נדפוק לכם יום יום בבית. זה איום. זה מוקלט. ומוקלט. שבוע לפני שהוא נעדר, הגיעו שני שוטרים, חיפשו אותו, אמרנו להם למה אתם מחפשים אותו, לחקירה, לא מצאו אותו, לא היה בבית. שבוע לאחר, באותו שבוע שהם באו, כבר נעדר יוסף, לאחר 3 ימים, מצא את מותו, שאנחנו לא יודעים מה הסיבת המוות. כן, יש לי יד מאשימה למשטרת זיכרון וחסות משטרת ישראל. זה המצב. שוטרים שמאיימים, שוטרים שממלאים דוח שקרי, שוטרים שהם, לא יודעת, מה התפקיד של השוטרים? מה התפקיד שלהם? לבוא לאיים עליי? לרדוף משפחה? ויוסף סלמסה זה לא המקרה הראשון ולא האחרון. במקרה של יוסף סלמסה הטרגי, אין ספור משפחות שרצחו אותם, אני לא אגיד את השמות שלהם, שוטר לוקח אקדח, מפורר ילד, 19 כדורים, שמוצאים אותם בכלא מתים, ואז באים למשפחה ואומרים, התאבדו. זה קל נורא לבוא ולהגיד למשפחה יוצאי אתיופיה, התאבדות. זה ממש לא ככה. זה לא החיים האלה שצריכים להיות במדינת ישראל, מדינה דמוקרטית, אלא אם כן אני במדינה דיקטטורית. אז אני יכולה להגיד, אוקיי. Thank you.